הזוהר הקדוש דף היום היא שיעור למתחילים. אנחנו לומדים היום בעזרת השם בפרשת וירא, עמודים מ"ג, מ"ד ומ"ה. אנחנו נמצאים בעוד קכ"ח, לאחר שלמדנו בשיעור הקודם שרבי אחא עזר לבני העיר, לכפר תרשיה, כפר תרשה, לתקן או לבטל את המגפה בעיר. איך היה ביטול המגפה? על ידי תיקון של מסגרת הנקראת מם דצלם, של ביטול הרצון הגדול לקבל. כי המם זה כמו טבעת שעוזרת בבחינת חסדים מכוסים לבטל את הרצון לקבל. איך עושים זאת? לוקחים את החומר ומבטלים אותו והופכים אותו לרוחני. זה נקרא פיתום הקטורת. על ידי פיתום הקטורת, במזבח הזהב, בנקודה הפנימית, שמעלים אותו לעולה תמימה, כמו עולה תמימה, שהוא מוקטר להשם, זה לא עולה, זה כמו עולה תמימה, שמוקטר להשם, זה מתקן את השימוש ברצון לקבל. דהיינו, הגוף הוא רצון לקבל. פיתום הקטורת מבטא את הרעיון שאנחנו מוכנים לוותר על השימוש ברצון לקבל, ולהפוך אותו למשהו רוחני לגמרי. לאחר שעשה זה, כתוב שחלש ליבו של רבי אחא, ונתנמנם. מה זה נתנמנם? עוד פעם עלה למן. מן הכוונה היא, זה כמו בחלום, שאדם, הגוף התודעה הגשמית ישנה, והמוחין עולים למקום רוחני אחר. וזה מעין עיבור, מעין שינה, שעולה למעלה לבקש דבר חדש. ואז שומע רבי אחא קול, שאומרים לו, כאשר עשית זאת, עשה זאת. דהיינו, עשית תיקון של ביטול המגפה, עשית תיקון של ביטול שימוש בגוף, עכשיו תעשה תיקון נוסף. מה התיקון הנוסף? שימוש בגוף. מה? לא מבין. מצד אחד אומר לי, אל תשתמש בגוף, מצד שני תשתמש בגוף. מה, איך יכול להיות? הוא אומר, תשתמש, אבל תעשה תיקון. אתה לא יכול רק לא להשתמש בגוף, זה חצי תיקון. זה נקרא דינים דתחורה. זה לא מספיק לא לעשות פשע, גם צריך לעשות טוב. לא מספיק לא לשנוא, צריך גם לאהוב. לא מספיק להיות עבד, להיות ביראה, לא מספיק להיות עבד השם. צריך להיות בן להשם מדבר, צריך להיות גם באהבה. והאהבה הזאת צריכה להתבטא על ידי שימוש ברצון לקבל שנתן לך הבורא יתברך. לא יכול להיות שהבורא יתברך נתן לך רצון לקבל ואי אפשר להשתמש בו. התעורר רבי אחא. ובאמת החזיר בתשובה שלמה את כל בני העיר. ואז הם החליפו את שם העיר. ובמקום לקרוא לכפר תרשה, קראו לה מטה מחסיה. דהיינו, שחס הקדוש ברוך הוא ומידת הרחמים שולטת שם ולא רק מידת הדין, ואז אפשר שמלכות תעלה לבינה, רות תתקלל בנעמי, ותוכל להוליד דבר שלם. בדרך כלל, הרצון נתון לדבר שלילי. אז הוא מבחינת מת, אי אפשר להשתמש בו, צריך לבטל אותו. כמו ששולחים אותו למידת, יודעים שהגאווה מחזיקה בו. מי זו הגאווה? מואב. היא מחזיקה ברות. רות, לכאורה, הרצון הגדול, אבל הוא נתון לתוך גאווה שנקראת מואב. אומר, לא מספיק להיות יהודי שרק מתבטל מהגוי, אלא צריך לקחת גם את הכוחות שנשמרו בגוי, דיינו בצד הגוף שזה מתבטא אצלנו, וגם איתם להשתמש בקדושה. לא מספיק. הוא אומר לו, אתה עשית תיקון מאוד יפה, עשית שטיבל, כל הגברים לומדים תורה, מה עם אנשים? אי אפשר להישאר במצב הזה שרק הגברים עובדים בלי אנשים. למה? הוא אומר, אין אהבה בלי נשים. איך אמרת לי? אתה זוכר? לזאת תיקרא אישה? דהיינו, כל אהבה, כל אור החוכמה, באה בזכות קו השמאל. אי אפשר רק לבטל את השמאל, לבטל את הבריאה, לבטל את הרצון לקבל. זה נכון שכדי להשתמש ברצון לקבל, אז אתה צריך טהרה. לכן מי שמשתמש ברצון לקבל בעולם, משתמש בטהרה. אבל מי שהוא כל כולו רצון להשפיע,
הוא לא צריך טהרה. אנחנו רואים למשל שאצל המוסלמים אין מקווה. יש להם רק במכה מקווה. גם שם זה מתרחצים במים, במים, מים מיוחדים כאלה. אבל בכל השנה אין להם מקווה. הם נוטלים ידיים ורגליים ופנים לפני שהם מתפללים, אבל אין להם תבילה כמו אצלנו. או כמו אצל, להבדיל, אצל הנצרות. כי שם יש ביטול הרצון לקבל, תיקון של הרצון לקבל, צריך לעשות באופן הזה שאנחנו מצריכים את הרצון לקבל על ידי תבילה לבוא לידי שימוש. מתארים אותו כדי להביא אותו לידי שימוש. אבל אם הוא לא קיים, אין מה לתאר. אז הוא אומר לו, לרבי אחא צריך לתקן. איך זה קשור אלינו לפרשת השבוע? סליחה, לפרשת וירא. אז אומר, יש פה דבר גדול. אומר, לא די לצדיקים שמבטלים את הגזרה, אלא לאחר שמבטלים את הגזרה, דיינו את השימוש בגוף שזה נקרא מגפה, צריך גם ברכה. שמברכים להם. רבי יהודה אומר, כך דרכו של צדיק, כיוון שרואה שמעיינים בדינו, אינו מתאחר לשוב ולהתפלל ולהקריב חלבו ודמו לפני צורו, עד שמסתלקים בעלי הדין ממנו. והסתלקו, מה עושים אחר כך? והיה והנה שלושה אנשים ניצבים עליו. מה כתוב בנשמה? מי זה הנשמה? אברהם. וימהר האוהלה שרה. דהיינו בחיפזון. בלי להתעכב. מיד ממהרת, אם עשית כבר תיקון של עירה, מיד ממהרת הנשמה אל הגוף. אומר, גם הגוף צריך לעבור תיקון, להחזירו למוטב. לא מספיק לא להשתמש ברצון לקבל, צריך להשתמש בו, לבקש במה שיתכפר לו, עד שמסתלקים בעלי הדין. רבי אליעזר שואל, מה זה שכתוב, ואברהם ושרה זקנים באים בימים? וחדל להיות לשרה אורך כאנשים. דהיינו, חדל להיות לאורך כאנשים שהיא לא משתמש ברצון לקבל, לא משתמש בשרה. הנשמה לא משתמשת בגוף. האדם לא משתמש ברצון לקבל שלו, ברצונות שלו, באני שלו. ביטול האגו הגמור. זה מה שעשה אברהם אבינו. כי האגו היה בעבודה זרה, אז הוא ביטל אותו לגמרי. אבל, לאחר מכן, אומרת שרה, אחרי בלותי, אחרי שנבלתי, דהיינו, שתוקנתי בבחינת אי שימוש, הייתה לי עדנה שכן אבוא לשימוש. אחרי שמבטלים את הרצון לקבל, אז הייתה לי שימוש ברצון לקבל. רגע, אבל יש פה דבר נוסף. הייתה לי עדנה, שימוש ברצון לקבל בצורה מתוקנת. שזה נקרא עדנה, כמו עדן, שהחוכמה תתפשט, אבל דרך נהר היוצא מעדן, דהיינו דרך הבינה. שזה נקרא עדן. ולא חוכמה שהיא חוכמה כמו שהיא חוכמה של הגוף, של גוי. אלא חוכמה של גוף שמבטא את הנשמה. שזה כבר עניין אחר. זה הבנו. אבל מה זה למועד? הוא אומר, המועד זה תחיית המתים. יש זמן, שזה כמו האלף השביעית, או הבחינה השביעית, שהיא באה מלמעלה לידי הקדוש ברוך הוא, ואומר, שוב אשוב אליך. ולכן, יש לאדם חוסר אמונה לפעמים בתחיית המתים. מה זה תחיית המתים? לא מדובר על גוף גשמי שקם לתחייה, מדובר על הרצון לקבל. הביטוי החיצוני אולי זה גוף גשמי, אבל הרעיון שהרצון לקבל קם לתחייה במומיו, זאת אומרת, אחרי שנעשה ביטול של שיטה לפשני, של בחינת הרצון לקבל לא נשתמש בו, נבוא לאלף השביעי ונשתמש בו. כמו בשבת. ששת ימי השבוע לא משתמשים ברצון לקבל. בשבת, שמים 12 חלות על פי הרי הגדול של השולחן, כדי לבטא את ה-12 שזה צד הנקבה, שגם היא צריכה לבוא לידי תיקון, שזה נקרא שבת. כי אהבה, שזה שבת, עונג אמיתי לא יכול להיות בלי צד האישה, לא יכול להיות בלי צד הבריאה, כי אחרת למה הבורא ברא את הבריאה? וזה אומר, אחרי בלותי הייתה לי עדנה,
ואם קשה לך להבין זה, אז תתלה את זה בקדוש ברוך הוא, יפלה מהשם דבר למועד, דהיינו לזמן הראוי לתחיית המתים. עוד מספר לנו הזוהר הקדוש במדרש, במאמר שוב ושוב, אומר, כתוב שוב ושוב. מי אומר שוב ושוב? לכאורה צריך להגיד שוב ישוב, שהקדוש ברוך הוא ישוב אליך. מה זה שוב ושוב? המלאך אומר את זה, אומר לא. בוא תראה כלל. כשלא כתוב מי אומר, הקדוש ברוך הוא אומר. מה הוא אומר? הוא אומר שאני אשוב אליך לתחיית המתים. למה זה כל כך חשוב לנו? כי למלא הקדוש ברוך הוא עוזרו, אינו יכול לו. אתה רוצה גם את יצרה למשוך לבית המדרש? איך אתה תצליח לנצח אותו? הרי הוא מאש ואתה מבשר ודם. אלא, כמו שכתוב בקידושין דף למד, הקדוש ברוך הוא יעזור לך. באמת אתה לא יכול לו לבד. אבל אתה גם צריך לסמוך על זה שתהיה תחיית המתים עם הקדוש ברוך הוא, לא לבד. לא לבד מותר לך להחיות המתים. רק בתפיסת הבורא. דהיינו, לא מספיק, אם נסכם זה, לא מספיק לבטל את הדינים דתחורה, דהיינו את הפשע, שזה לקבל בצורה גופנית, שזה ממש מביא למגפה, לא מספיק לבטל את המגפה, צריך גם להתחיל לעשות טוב עם הגוף. דהיינו להגיע לאהבה, וזה אפשר לעשות רק על ידי הקשר עם הקדוש ברוך הוא. שזה ביטוי השכינה הקדושה. אין אהבה שזה שימוש חזרה ברצון לקבל בלי הקדוש ברוך הוא. ואם אני אומר, אבל אני מרגיש שאני אוהב, בלי הקדוש ברוך הוא, שידע אל נכון שלא אפשרית כזאת אהבה. כי כתוב שוב ושוב אליך, ולא שהכוח לבד של המלאך יכול לעשות תיקון. צריך חזרה את תפיסת הבורא, לא סתם תפיסת הבורא שהוא שלם, אלא שהוא גם רוצה שנהיה מאושרים בצורה אינסופית, והוא יעזור לנו כשאנחנו נבוא לתיקון של אהבה. בתנאי שעשינו קודם כל תיקון של יראה. זה גם מלמד אותנו, ולזכור את זה טוב, אישה היא חלק מהדרך. אי אפשר להגיע לאהבה בלי אישה. גם אי אפשר להגיע לאהבת השם בלי אישה. בלי הגוף, בלי הלב. אי אפשר רק בשכל ללמוד, אי אפשר שרק הזכרים ילמדו, וככל שנתקדם בעולם, ככה אנשים צריכות להיות יותר שותפות ליחד הרוחני להגיע לבחינת אהבה. עד כאן היום, תודה רבה.